על אנשים כמותו ביאליק אמר, יהי חלקי עמכם ענבי עולם, אלמי נפש, רוקמי חייהם בסתר, צנועי הגות ועלילה, חולמים נעלמים, ממעטי דיבורים ומרבה תפארת. אבא עלה ארצה כנער ערירי והיה שותף באירועים מרכזיים שקרו במדינה לפני ואחרי הקמתה. מעורבותו, תכונותיו הטובות ויופיו הפנימי לא היו גלויים לעיני כל. הוא לקח חלק בבניית חברה בקיבוץ, היה בשירות ההגנה, בפלמ"ח, בצבא הקבע, במשרד ראש הממשלה, במוסד ועוד. הוא היה אדם שלא פוגשים. אצילי בהתנהגותו, ג'נטלמן, נימוסי ועדין, אינטליגנטי, זה בלט עליו. גם כשהוא חלק עליך. הפגישה הראשונה עם שלמה יחזקאלי הותירה בי רושם של ג'נטלמן אנגלי, אולי שבא ישר מבית הלורדים. ראיתי שבפניי יושב תלמיד חכם, בקי בתלמוד, בקי במשנה, בקי בתנ"ך, וידע מפליא ביהדות לדורותיה וגם בעולם המודרני. איש מלכד יחד את המסורת ואת הקדמה. הוא היה אדם מופנם מאוד. ואדם גם צנוע מאוד, והוא לא הבליט, הוא לא סיפר מי הוא ומה הוא ומה הוא הידע שלו. הוא בא והשתתף ועשה מה שצריך בשקט, והשקט שלו היה שקט כובש. אם כל גל נושא מזכרת מן הבית, מן החוף, מן העצים יפי צמרת, וזהב שלכת בת חלוף. אבא נולד בווינה בשם אוטו שלמה שורנשטיין. הוא עלה ארצה אחרי לילה בדולח בנובמבר 1938 עם המחזור האחרון של עליית הנוער מאוסטריה. ענינו אל השמש העולה, דרכנו שוב בונה מזרחה, אנו צופים כי יש לנו אומה, אנו יודעים כי יש לנו אוהבת. שלומיק היה ציוני בכל רמ"ח איבריו. את עברו המפואר הוא הספיק לתעד ביומן לילדיו, לנכדיו, והוא כתב החל מהיום שהוא הגיע ארצה, הוא ממש כתב בפרטי פרטים את כל תולדות חייו, וזה חומר שלא יסולא בפז. הוא כותב בזיכרונותיו: זכות עמדה לי שבכל תפקיד הייתי בחזית העשייה החשובה באותו זמן. אני מיצר על אבנר זיכרונו לברכה, בני בכורי שנפל במלחמת ששת הימים, ונמנע ממנו לראות את התפתחותה של מדינת ישראל, וכן על הוריי ואחותי זכרונם לברכה, שלא זכו לראות את תקומת ישראל החדשה. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. הוא היה איש משפחה מסור. הוא היה איש תרבות, יהדות ואהבת הארץ. ובו בזמן עשה למען החברה והמדינה יותר מאשר ביקש לעצמו. על המצבה שלו כתוב פסוק מספר משלי שכל כך מתאים לו: איש תבונה וישר לכת. אבא היה ענב,
למרות שהיה איש רב בעלים וזכויות, מעולם לא התרברב או סיפר ודיבר על עברו. הוא היה בית ספר לאחריות אישית, יושרה, נחישות, הצבת מטרות ומימוש עצמי. הוא אהב מאוד לצאת לטייל בטבע. למדתי ממנו הרבה מאוד מיומנויות הישרדות ומחייה בתנאי טבע, שהתבררו מאוחר יותר כמועילים מאוד. הוא הקפיד על עמידה בזמנים על השנייה. תמיד הגענו הראשונים וחיכינו ליקים האחרים שיגיעו. את ציוני הדרך בחייו ועל התפקידים הרבים שהיו לו, היטיב להביע באיור ובחרוזים הגרפיקאי מאיר קליפר. לארץ מגיע בלהט אדיר, ציוני נלהב וחלוץ צעיר. בפלסטינה את הבריטים פוגש, מתגייס, וכובע גפיר לראשו חובש. לא איש כשלמה מחובתו יברח, בשמחה ובעון מצטרף לפלמח, וכשיוצאים לפעולה עם ערב, על הראש שמים כובע גרב. ב-1945, אבא היה בין משתתפי המבצע הנועז של הפלמ"ח בפריצה למחנה העולים באתלית, תחת פיקודו של יצחק רבין. כשהבריטים גילו את רשימת המשתתפים בפריצה לאתלית, ההגנה דאגה מיד לתעודות זהות חדשות, ובו במקום אבא סיגל לעצמו שם עברי, יחזקאלי, על שם אביו, יחזקאל, שנספה בשואה. ב-1946 הוא היה שותף בהקמת 11 הנקודות בנגב. הן הוקמו במוצאי יום הכיפורים כדי לנצל את גורם ההפתעה מול הבריטים וקבעו את מפת המדינה שבדרך. בחשי ספינה גוששת ליל שחור הים זאב. ב-1947 הוא השתתף בהורדת עולים בחוף ניצנים מאוניית המעפילים שבתאי לוז'ינסקי. מקום ההורדה בסכנה, קוראים לעזרה. מתל אביב מודיעים לכל הסביבה של ההורדה, הבו עזרה מכל המשקים. הישראלים קיבלו פקודה להתערבב בין העולים כדי שהעולים לא יגורשו חזרה מהארץ. אבא מקבל עליו את צו השעה ומוגלה לקפריסין במקום פליט. בקפריסין הוא עוסק בהדרכה בלתי לגלית בקרב העולים. והוא כותב בזיכרונותיו: הניסיון של חיי פליטים היה מעניין למדי. למדנו לחוש ולו במקצת את האווירה אשר לפליטי השואה הייתה מוכרת היטב. מלחמת השחרור, המאבק נמשך, צהל קם, פרקו את הפלמ"ח. בוידם מונח כובע הגרב, לקרב עם כובע פלדה יוצאים בערב. כקצין צעיר, אבא לוחם במבצעים שהפכו לשם דבר. בשנת 1948, בפריקת מטען הרובים הצ'כים. במבצע נחשון, מבצע ברק, מבצע בינון, מבצע יואב, מבצע לטרון, דרך בורמה, עדיפת הצבא המצרי מניצנים, וחיבוש יד מרדכי מחדש. ממש ההיסטוריה בהתהוותה. אנחנו אז לחמנו בשחרור הדרום, חטיבת גבעתי על כל גדודיה. ואז גם נפגשתי עם שלמה. ואני התרשמתי משני דברים. הקפדנות שלו והיכולת להאזין, לשוחח ולהשפיע באופן אישי. אלה היו באמת ימים נועזים וימים כואבים. אני חושב ששלמה תרם כאן תרומה לא קטנה. כסגן אלוף בצבא הקבע, אבא אחראי על תפעול מערכת הרפואה והשיפוט, מתמנה לראש ענף גיוס וכוננות באגף מבצעים ולנשיא בית הדין הצבאי, ואף אחראי על הקמת להקת פיקוד המרכז הראשונה. הוא כותב:
כך נפלה בידי הזכות להיות במרכז הידע על הנעשה בצהל כולו על חילותיו, וגם להיות ממתכנני צהל החדש כצבא העם במלוא מובן המילה. לומו עובר מתפקיד לתפקיד, ועל זה הכובע יעיד. הביטו וראו, עוד מעט על ראשו מתנוסס כובע הדיפלומט. בשנת 1955, אבא מצטרף למוסד. הוא יוצא למרוקו כראש שליחי המוסד, ומייסד את ההגנה העצמית על יהודי מרוקו. המחתרת שבה היה לו חלק נכבד כמפקדה הראשון. בשנת 54 היה ברור שהארצות האלה יקבלו עצמאות והצטרפו לליגה הערבית ולאויבי מדינת ישראל. היה ברור שיהיו מגבלות חוקיות ואלה שנשארו שם יהיו מנותקים. מדינת ישראל בת 5 בסך הכל, ואיך ישראל יכולה לעזור? הרעיון היה לעודד קוממיות ולפתח מנהיגות יהודית צעירה, זו המטרה שהוטלה על המוסד. ביום הולדתו ה-70, אבא היה מאוד חולה. בערב חיים שכאלה, חבריו התכנסו וסיפרו על פעילותו הרבה ועל שליחותו בצפון אפריקה. הוא היה קצין של שוט, של פיקוד המרכז, ואני הייתי מח"ט 10. קיבלתי על עצמי במסגרת המוסד להקים יחידה חדשה שתפקידה היה להגן על יהודים. הבכיר מבין ה-20 שנבחרו היה שלום. זה לא ידעתי, אבל... ראש מנהל הסגל היה יוסף גבע. ואני אומר לו, יוסף, אני רוצה את שלומי. אסתכל עליי ככה. אבל הוא לא דומה לי שום מוסד. אז אני אומר, לכן אני צריך לקבל אותו. לכן הוא טוב, הוא יכול להופיע למקומות ולא יבלוט כאיש מוסד. אחרי הכנה, מספר חודשים, שלומי יוצא כמפקד מרוקו. כשתפקיד הראשון שלנו היה הקמת ארגון ההגנה. זאת הייתה תקופה של הקמת היסודות. ובזה הוא היה מפה. אז זכור לי הדמות של שלמה, רגוע, שקט. התנועה היחידה שהוא עשה, שהוא היה משחק עם השפם שלו. זה היה ברור לי שבאותו הזמן אני מבין שהוא קצת מתוח. זאת הייתה התנועה היחידה שלו. שלמה היה מפקד מרוקו, ואני הייתי סגנו. אנחנו לימדנו את הנוער להשתמש בנשק. לאחר לימוד רב של נשק, באתי לשלמה ואמרתי לו, שלמה, עד כאן, החבר'ה יודעים להשתמש, עכשיו הגיע הזמן, מוכרחים לראות. אז הוא אמר לי דבר אחד, אני זוכר, השתגעת? פה במרוקו אתה רוצה לראות, או יכניסו אותנו לבית הסוהר אחת או שתיים. לאחר שהניסיון הצליח, אנחנו קיימנו מטווח, אבל לקיים מטווח במרוקו תחת שלטון חצי ערבי, וכל השטח ערבי, זה לא כל כך קל. העבודה בינינו הייתה עבודה טובה ונפלאה, ולוואי וירבו כמובן. אני כבר הייתי אלחוטאית ב3-4 שפות, עברית, אנגלית, ערבית, צרפתית. וזה בעצם מה ששלמה היה צריך, להקים את הקשר האלחוט עם צפון אפריקה. שלמה הגיע ללחוץ לי את היד, לפתוח בקבוק שמפניה, והוקם הקשר עם ישראל ועם פריז. חיינו במתח, הייתה המון עבודה,
עבודה מעניינת, לפעמים גם מסכנות, אבל בסך הכל חיינו כמו משפחה כולנו. כל האווירה הזו זה אווירה של מתיחות, אבל יחד עם זה, זה אווירה של ביחד, של יצירה, ובסך הכל היה לנו בוס נהדר. אליי ברור לי שמארגנים משלחת הצלת יהודים, אז כמובן שלא שואלים הרבה שאלות. איש הסוכנות נתן לי סל, ואמרו לי להגיד שזה מתנות, שרק אחר כך ידעתי שכל אחד מהם הייתה סלי. פגשתי את אחד האנשים, הוא אמר לי, אני אביא אותם כדי שתרגישי את המפקד. באתי לבית הקפה ולא היה ברור אם יש מעקב של המשטרה או לא. ואני כבר כאמור, באתי לא במסגרת כמובן, אני הולכת איתו לקצה השני של הקפה, עומד אדם עם כפם קטן, קם, קלאפ פיוסט סוזן, נותן לי יד, אומר, שמח מיה שמיה. ככה ניתרתי את שלום. האיש היחיד שהיה לי איתו שפה משותפת היה שלמה. אשרי האיש שזכה לעשות בחייו את אשר שלמה עשה, אשרי האיש שהגשים בחייו את הדברים בו הוא האמין, אין דבר יותר גדול, אין דבר יותר יפה, ואין דבר שאפשר להתברך בו. האיש בעצמו, אשתו יהודית, החברים שלו ועם ישראל. יש עשרות עשרות חברים במוסד שהקשר אליהם לשלמה הוא עמוק, מכבדים אותו ואוהבים אותו. אני לא אשכח את יהודית, גם כן בקזבלנקה, שהיא שימשה עדת נגדו או אמו. את שלומיק הכרתי במקרה. בשנת 1954 נשלחתי למרוקו להקים אולפן וגן ילדים יהודי. לילדי העשירון העליון בקזבלנקה, וגם לילדי השליחים מהארץ, היו אז הרבה שליחים מהארץ. לשם כך שכרו וילה גדולה, עם קומות וחדרים. אחד החדרים שימש לי למגורים, והיתר לפעילות הגן והאולפן. כשיצאנו לחופשה, הווילה בדרך כלל הייתה נעולה, ולא הייתה בה שום פעילות. בימים כאלה, אני הצטרפתי לשליחי העלייה, לרישום עולים, ובהזדמנות זאת בעצם ראיתי את מרוקו לאורכה ולרוחבה. הקדמתי לחזור לקזבלנקה. כשפתחתי את הדלת ונכנסתי, שמעתי קולות מוזרים. באחד החדרים ישבו שלושה ישראלים שלא הכרתי אותם קודם. אני הייתי מופתעת, וגם הם היו נבוכים. חוץ משלמה יחזקאלי, שהוא לא התבלבל. והוא, כמו ג'נטלמן, הציע לי לשבת ופתח בשיחה. התחיל לשאול אותי איך הייתה לי החופשה, ומה מעשיי במרוקו, ואיך אני מסתדרת בשליחות שלי. וזה היה מוזר, אבל זה היה מעניין. ובסופו של דבר זה היה גם גורלי. יותר מאוחר, כבר ידעתי שאלו היו שלושה קציני צה"ל בכירים שהגיעו לפעילות חשאית מטעם המוסד. הם באו לבדוק דרכי מילוט לעולים, בים, באוויר או ביבשה, במקרה של הגבלת העלייה או הפסקתה בכלל, מה שבמוקדם או מאוחר זה גם קרה. ואז גם בחרו בווילה למקום לפעילות חשאית. היו בישיבות, מפגשי נוער ועוד. עקב תפקידי כמורה וגננת, הכרתי אנשים חשובים ומרכזיים בקזבלנקה. לאנשי המסגרת זה היה חשוב מאוד, כי יכולתי להיות קשרית, ואז גייסו גם אותי. בנוסף לעבודה בגן, שזה היה כיסוי טוב מאוד, החליטו לצרף גם אותי למבצעים החשאיים של המוסד.
עבדתי במחנה העולים, בליווי עולים, בעברת ילדים לטנג'ה, בזיוף דרכונים, בהכנה הצליקים ועוד הרבה סיפורים. הנה למשל הדובי הזה, שהוא נשאר שריד אחרון, פרמנו לו את הגב מספר פעמים והכנסנו לפנים את כל הסליק שהיינו צריכים, אם זה חלקי חילוף, מכתבים, והוא שימש להברחות, ואיש לא ידע שהוא עוסק בעלייה בלתי לגלית. בספר 9 שנים מתוך 2000, שהיה מאוד סודי, השליחים מגוללים בו את סיפוריהם. הדפיסו רק מספר עותקים, ואותם קיבלו רק חלק מאנשי המסגרת. בשנת 1956, כשחסן מלך מרוקו חזר מהגלות, ומרוקו קיבלה את עצמאותה מידי הצרפתים, השליחים הישראלים נאלצו לעזוב את מרוקו. משרדי העלייה נסגרו, המונים נערו למחנה העולים ורצו לעלות ארצה. בשלב זה החלה העלייה הבלתי לגלית בכל הדרכים. אם אתה תדבר עם הבחורים, ספרו לך על פעולת המשטרה המרוקנית, על התנכלות לשיירות, אבל הם לא הצליחו לעצור את התהליך הזה. הם קיוו שכן, אבל הם לא הצליחו. היו מעקבים, היו מאסרים והיו גם חקירות, אבל כולם, שליחים ומקומיים, עמדו בכל בגבורה. אף אחד לא עשה את זה בשביל כסף, כי לא קיבלו כסף כמעט, אלא עשה את זה מתוך שראה בזה ייעוד. אבא נאלץ לעזוב את מרוקו ולהחליף זהות. הוא חזר אליה בזהות ובכיסוי חדש. הוא קיבל תיעוד של חבר באגודת ותיקי לגיון הזרים וחי במתח וחשש מתמיד למעקב. הוא שם את הסמל הזה של הלגיון הזרים והגיע לבית מלון בפריז. אז היו שם לגיונרים שאמרו, הנה וואלה נעשייה, הנה הוותיק. ורצו לקחת אותו למועדון בחורות שם בלילה. הוא אמר, סליחה, יש לי מפיונסי, יש לי... יש לי הפיונסי שלי פה בפריז, ואני לא יכול. אני זוכר אדם ישר, חכם מאוד, מדייק בדברים הכי קטנים, ממש יקה, ומארגן מעולה. בדיעבד נודע לי שרוב המסגרת של סוכנים מקומיים הוא הכין עוד בזמן שהסוכנות היהודית הייתה פועלת באופן רשמי. והוא הפך אותם בעצם לסוכנים רדומים. ואני מוכרח להגיד שהוא עשה עבודה מצוינת בנושא הזה. כשהאשר הגיע שלמה, הייתה תקופה קשה מאוד של טרור, של פצצות בשווקים, באוטובוסים, רצח צרפתים, שריפת חנויות, ובנובמבר מתחילים הרוחות להירגע. בעצם, מי שהקים את המסגרת הזו, זה היה שלמה יחזקאלי. מי שהקים את החוליות של גונן, זה היה הוא. מי שהקים את המקלה, זה היה הוא. מי ששילב את תנועות הנוער החלוציות במחתרת, זה היה הוא. הוא עשה דבר גדול מאוד. שהוא הצליח למנות שליח אחראי על כל התנועות שהוא יהיה קשר עם המסגרת. הוא שדאג לשלוח את הבחורים הראשונים לקורס ב-56 בארץ. קורס שביקר בו בן גוריון וגם ישראל. שלמה עשה עבודה יוצאת מן הכלל. הוא בעצם פתח את הדרך לכל מי שבא אחריו. מה התפקיד הבא, מישהו שואל? לא תאמינו, שלמה מרגל. בשנת 1960, אבא מצטרף למטה המוסד בפריז. כאיש המטה הוא מעורב ולוקח חלק במבצעים שדובר עליהם רבות. כמו מבצע אגוז, מבצע יכין. בין לבין הוא מגויס למשימות מיוחדות. למבצע יוסה לשוחמחר, למבצע לכידת אייכמן, למבצע המדענים במצרים, ולמבצעים שהשתיקה עדיין יפה להם. במבצע יוסלה הוא האיש האוסטרי שיחד עם חברו חטפו את הגיורת רות בן דוד.
קצין בצהל עם כובע ברט ובמדי ייצוג בחול עם כובע הקסקט. בשנת 1964 אבא יוצא לשליחות במרכז אפריקה לראש המשלחת הצבאית. הוא יוזם רעיונות שהיה בהם רוב תועלת לאפריקאים אחד ולישראל מאידך. בשנת 1967 הוא אחד ממארגני ועידת המיליונרים, הוועידה הכלכלית הראשונה שהתקיימה בירושלים. בתום מבצע ארגון הוועידה, הוא הוצף במכתבי הערכה רבים ומרגשים מראש הממשלה לוי אשכול ואחרים. בדרכו הצנועה הוא כותב: הם פשוט מביכים אותי, שכן מה עשיתי בסך הכל את שהיה דרוש. בשנת 1969 אבא מקבל תפקיד בכיר במכון המתכות בטכניון. הוא קידם את העבודה במכון ואת התנאים שבהם היא, ובעיקר המחשבה של החוקרים, הוא הפך לסמכות. והסמכות הזאת השפיעה על כולנו. הוא הוציא תקנים. תודות לזה המכון קיבל תקינה ארצית שנדרשת באירופה ובאמריקה וכך הלאה. השפעתו הייתה מדהימה. שלמה היה כמו אבא בשבילי בתקופה הזאת. בן אדם ענב וצנוע ועם המון המון ידע, המון המון רצון לעבודה. אני חושבת שהוא עבד מבוקר עד לילה בלי הפסקות ובלי דיבורים מיותרים. הוא תמיד אמר לי, פנינה, אני יושב על כיסא עץ פשוט ושולחן פשוט כדי שאוכל להגיד לא לדברים שלא צריכים או לדברים מיותרים שאנשים מבקשים, כי אני דוגמה אישית. יש לי בקשה, תמשיכי כמוני. שלמה בעיניי הוא שמורת טבע, משום שהוא באמת שונה מכולנו, מרובנו. היושר המקצועי שלו, הלויאליות שלו לעבודה, היא משהו יוצא מן הכלל. אותי הפליא תמיד הכושר שלו לחזות, וכשהוא התריע, הנבואה שלו הייתה נבואה תמיד. זאת אומרת, יש לנו הרבה מה ללמוד מהאיש הנחמד הזה, ונמשיך ללמוד ממך. הלך בארץ בתרמיל ובמכה, ובוודאי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. במלחמת יום הכיפורים אבא התמנה לנציג הרשות העליונה של פסח בוועדת מלח של פיקוד הצפון, ומקבל אחריות מחיפה עד לחרמון. ולהבדיל, עוד כובע יש, אם תרצה. הלא הוא כובע הדעת של שלומי המרצה. אבא ידע 7-8 שפות. לא הייתה לו בעיה לנהל שיחה עם כל אחד ובכל נושא. היה לו זיכרון מצוין. הוא אהב אנשים, והוא קשר קשרים בקלות. הוא תמיד ידע לעודד ולפרגן. אחד מהזיכרונות שלי מאבא שלמה הוא שאבא ניחן בכישורי הקשבה מעולים. הוא קלט לא רק את הנאמר, אלא את הדברים שמעבר, את המניעים הנסתרים לדברים, והשיחות עמו היו משמעותיות לי מאוד. ועד יומו האחרון, חרף מחלתו, אבא הרבה ללמוד, לחקור, לכתוב ולהרצות למען שיפור החברה בארץ. כל כתביו כונסו בארכיון הציוני בירושלים, במדור מיוחד לאישים, וניתן לעיין בהם שם. אנחנו מאוד שמחים לקבל את החומר הזה. נצרף אותו לארכיונים האישיים ששמורים בארכיון הציוני זה שנים רבות, תחת השם של שלמה יחזקאלי, ואז החומר שמור ונגיש למחקר ולידיעת הציבור. בנוסף לעיסוקיו הרבים, אבא היה בין מקימי הקהילות הציוניות בחיפה ובסביבה. אנחנו התכנסנו לחוג שנקרא חוג פרשת השבוע, מזוויות ראייה שונות. ומי שנתן את הדחף הארגוני היה שלמה יחזקאלי, שהוא היה לו ניסיון מנהלי רב. אבא היה בין פעילי קהילת אור חדש, המרכז ליהדות מתקדמת בחיפה. את הפסוק שרקום על הפרוכת, הביטה נפלאות מתורתך, הוא בחר עוד בחייו. יש בפסוק הזה הרבה ממה שהיה ששלמה האיש. אידיאליסט אמיתי. נאה דורש ונאה מקיים, משכמו ומעלה, מתכונות למדבר.
אבא עבר לא מעט משברים, אבל מעולם לא הרפא ולא נשבר. היטיב לתאר את אישיותו ידיד המשפחה, המחנך יהודה וגנר. קטונתי מלכתוב על יחזקאל שלמה, קטונתי לנוכח והצנע לכת שהפך לצו עולמו. ולכן יש כאן משום שיר המעלות לשלמה, יקה, במובן החיובי. איש שכל חייו דגל בהצנע לכת ותמיד נחפה אל הכלים. אך כאשר נשאלה השאלה מי ומי ההולכים, ידע שיש ללכת וידע שאין שואלים. כי היה אכפת לו באמת. לשלומי, לאבא, בפניך את הכובע אנו מסירים, וכל הכבוד לך אומרי. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בו. Bye.